שלום לכולם, שמי יבגני מחברת גול חשש. אני רוצה להראות לכם מערכת חדשה שהבאנו לארץ, מערכת תמר. מה זה מערכת תמר? מערכת תמר בנויה ממיכל כיבוי עם גז נובק או גז FM200, עם צינורית להפעלת טרמי, ודרך אותו צינור אנחנו גם שופכים חומר כיבוי לתוך החלל שאנחנו מעגנים. כל החללים האלה עד 2 מטר קוב חללים. כל מה שצריך כל אזרח פשוט, לכל לוח חשמל שלו, לכספת שלו, לכל חלל שהוא שומר שם את הדברים העיקריים לו. אני רוצה עכשיו לדמם לכם שריפה בתוך הלוח תקשורת הזה. אני מדליק עכשיו אש. סוגרים את החלל, פורצת שריפה בתוך הארון, הלהבה מחממת את הצינור נקודתי, הצינור אמור להיות הצינור נמס, מוצר פתח 6-8 מילימטר קוטר כמו דיזה, ודרך אותו דיזה אמור לצאת לנו חומר כיבוי. בואו ניתן בבקשה רק שבמקום בבקשה אנחנו קיבלנו את הלוח חשמל, ניתנו את החיים של המערכת, ניתנו את החיים לרכזת סימפלקס הוותיקה והטובה ביותר שהיה לנו פעם. תודה רבה.